כמי שעסק בלי קרעים וראה אנשים מלאכים שמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים. הגעתי לפה, ראיתי איזה תמימות וקדושה הילדים פשוט הולכים איתה, ובכל הזמן הפנוי של אחרי צהריים הרצונות האלה שלהם לא הולכים בעצם לשום כיוון. יפה ותמה תורת אמא הנעימה מיוחד להעריך בסודך סוד אלוהים חיים. מפי העוללים ויונקים ייסד את העוז להשבית אויב ומתנקם. יפה ותמה תורת אמא. עדי עד יוצרים סביבה של תורה. תלמוד תורה של אחרי צהריים לילדי עדי עד יוצא לדרך, ואנחנו צריכים אתכם, מתוך הצורך המורגש בשטח, מתוך הרצון לנטוע בהם אהבת תורה ויראת שמיים, מתוך שמחה וכיף, מתוך הרצון למלא את זמנם הפנוי של הילדים בשעות ערכיות ומלאות בפעילות חיובית ולימוד תורה. אנחנו זקוקים